ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב שרה. ערב טוב. פיצחתי את ה-DNA של הליכוד, קבע משה פייגלין בבוקר אחרי ההפסד בפריימריז. בנאום הניצחון אמר יריבו, ראש הממשלה בנימין נתניהו, כי אינו רואה באופק הקרוב בחירות. מר פייגלין יהיה איתנו. ניצחון בנקודות ולא בנוקאוט, אמר היום מר משה פייגלין על תוצאות הפריימריז. אחד מכל ארבעה הצביע עבורו. אז מי הרוויח, מי הפסיד, מהן ההשלכות על רשימה לכנסת? שלום למשה פייגלין. שלום, שלום לירון דקל, הפרשן הפוליטי. שלום. שבית. ברשותך ירון, אפתח עם המועמד. בעצם הפסדת, אבל אתה נראה, בתור מי שהפסיד, אתה נראה מאושש לחלוטין. אני אמרתי לאורך כל הדרך שאנחנו נמצאים בתהליך, ואתמול, אין ספק שמן הבחירות אתמול, יצאנו מחוזקים מאוד. מה זה אומר שאחד מכל ארבעה הצביע לך? קיבלנו רבע מהקולות, והקולות הללו הם מתוככי הקו הירוק, שלא יהיה ספק, זה לא קולות מיהודה ושומרון, ולא ממתפקדים שאני הבאתי, זה קולות מטבריה ועד בר שבע, מתל אביב, יד אליהו, מה שאתם רק רוצים, חולון, בת ים, הכל. הליכוד אתמול החליט, או לפחות רבע מחבריו החליטו, שהם בוחרים באופציה האמונית להנהגת המדינה. או שיכול להיות שהם בוחרים לא לבחור בנתניהו, וזה לא דווקא לבחור באופציה האמונית, כמו שאתה קורא לה. כלומר, זאת הייתה הצבעת מחאה של כל מי שלא רוצה לבחור בנתניהו? האמת היא שבדיוק להפך. כל מי שיסתכל על הבחירות האלה, ואני בטוח שירון ידידי כאן לצידי יאשר זאת, ראה כאן ראש ממשלה מכהן. ראה כאן ממשלה שעומדת מאחורי ראש הממשלה כחיילים בשורות. תראי, ראש המטה של נתניהו הוא ראש עיר בוועם בישראל, ראש עיריית מודיעין, כולל כל המערכת של העירייה והמערכות הציבוריות וסניפי הליכוד מאחורה וכו'. ראש המטה שלי בחור, צעיר בן 27. רבותיי, יש כאן מלחמת דוד בגוליאת, זה לא פרפרזה מה שהיה פה, וההישג הוא פשוט פנטסטי. ירון, אז בעצם מה, יש לנו פה ניצחון פירוס של נתניהו, עכשיו שהוא הולך לפריימריז קלים, הולך לקטוש את שר סילבן שלום, בסוף פתאום יקבל... יש שלוש הערות. קודם כל, אין ספק שנתניהו היה צריך להזיע קצת, להפשיל שרבולים אם תרצה. זאת אומרת, לשבת ולשכתוב ולהגיד מי זה הפייגלין הזה ומה, הוא לא יגרד אותי. הוא רצה להגיע לרוב שאליו הוא הגיע, והוא התרוצץ בחודש האחרון ברחבי הארץ. הוא עשה טלפונים, הוא עשה אתמול מסיבת עיתונאים, הוא גרם לשרים גם להפשיל שרבולים. זה לא היה, להגיע ל-73% האלה, זה לא היה רק לשבת ולשכב ולהגיד, אני ראש הממשלה, אני לא צריך לעשות שום דבר. אז כן, גם פייגלין צריך היה להתמודד, מר נתניהו צריך היה להתמודד מולו. מה שמעניין הוא שהיה שינוי בגישה, גם של ראש הממשלה וגם של השרים, כלפי פייגלין. בעבר, נתניהו, ההתבטאויות שלו היו אחרות, חריפות הרבה יותר. אנחנו לא שמענו את זה בהתמודדות הזו. הוא בעיקר דיבר על עצמו, אבל הוא לא דיבר על המחנה או על תנועת מנהיגות יהודית או על פייגלין עצמו, בלשון שבו אנחנו שמענו את נתניהו מדבר עליו בעבר. למה? כי אני חושב שזו תופעה בליכוד שאי אפשר להגיד, טוב, אנחנו, זה נטע זר, זה צריך לזרוק אותם, זה כבר לא עובד, זה כבר הרבה זמן, זה כבר, זה לא קוריוז, זה משהו שצריך להתחשבו, וגם השרים, בעבר, אם היו אי אלו שרים שיצאו נגד משה פייגלין, הפעם, הגישה של השרים היא שונה, כלומר, כולם התייצבו לבעד נתניהו, לא היה שר ש... טבעי. נכון, אבל גם אף אחד לא דיבר בגנות המועמד היריב. למה? וזה העניין השלישי שאני רוצה להזכיר. הסיפור האמיתי, לדעתי, עם כל הכבוד, הוא לא אתמול. הוא כשירכיבו את הרשימה לכנסת. כשיהיו פריימריז, ואותם בוחרים שהצביעו אתמול בתוספת בוחרים שעוד יש פרק זמן של זמן חברות בליכוד שעוד ממתינים בתקופת ההכשרה, כך זה נקרא. רבים מהם, יש הערכה ששליש, הם אנשי יהודה ושומרון. זו מסה מאוד מאוד רצינית. אבל זה לא אומר שהם יצביעו דווקא, סליחה, לפייגלין. נכון. יש להם את חוטובלי, את אלקין, את כל מיני אנשים אחרים בתוך הליכוד. אבל אם שר בממשלה או שרה רוצים להיבחר במקום גבוה, הם צריכים לבוא אל הבוחרים האלה, להתחשב בדעתם, ולא להגיד, מגרון, השר בגין החליט, אתם שמעתם את השרים של הליכוד מדברים על פשרת מגרון, ברוח השר הלא שמאלן בני בגין שאמר להזיז את מגרון ולכבד את בית המשפט העליון בראשות דורית בייניש? לא, למה השרים לא אומרים את זה? הרי היו יכולים, הבגין הוא לא שמאלן. בגלל היום פקודה שבו הם יצטרכו להגיע לאותם בוחרים, להתחשב בדעתם ולבקש את תמיכתם. כלומר, מה שיקרה הוא שהנבחרת של הליכוד תהיה ניצית יותר
מבוחרי הליכוד. כי בוחרי הליכוד לא כולם מתנחלים ביהודה ושומרון, וגם לא שליש, וגם לא שליש מהבוחרים של הליכוד. אבל לבוחרי הליכוד יש אופציות אחרות, השאלה... לא, אבל לבוחרי הליכוד, ההרכב של בוחרי הליכוד, מדן ועד אילת, אין שם שליש שמתנחלים. מתנחלים עם 300,000, איך שאתה לא מתנחלים, יש הרבה יותר משליש. ובכל זאת, ההרכב של הרשימה של הליכוד, כך אני חושב, יהיה יותר ניצי... הוא יהיה בפנים, הפעם הוא יהיה בפנים, או שעוד פעם יעשו לו טריק טכני ויבטאו אותו החוצה? עם הטריק עם היכולת של הליכוד היא בלתי סוי, אין, היא לא סופית. תלוי, נתניהו יחשוב ש... אני לא יכול להתמודד עם כל הטריקים של הליכוד. אבל פייגלין, יש לי שאלה. יכול להיות שזה לא רק טריקים, אלא העובדה שאתה לא נמצא בכנסת, זה מפני שאותם מתפקדי הליכוד, שהם יהודה ושומרון, כמו שמציין ירון, הם לאו דווקא מתפקדים שלך, הם של דמויות אחרות בתוך הליכוד. הזכרתי את אלקין, את חוטובלי אחרים, שהם נחשבים מבחינת תושבי יש שם מספיק ניציים, וביום של בחירות מקדימות הם לא יבחרו בך. אני לא נמצא בכנסת, לא משום שלא נבחרתי לכנסת, נבחרתי לכנסת ברשימה הארצית, כלומר בהרבה יותר קולות מהרבה חברי כנסת שמכהנים היום, ואני לא בכנסת משום שנעשה תרגיל מלוכלך, כמו שכולם יודעים, ואין טעם לחזור ולהסביר אותו, וכולם רואים את זה. אתה חושב שעשו את תרגיל כזה בעתיד? אין לי מושג. אתה חושב שומע, אבל הוא עדיין שומע מאוד על דיפלומטיות, ועל כבודות של ראש הממשלה. זה יום שהוא מחייך. אני מרגיש טוב היום, וכמו שאומרים, רץ למרחקים ארוכים. הוא ימרכז אותך, אתה מבין מה קרה, נבחרת, עכשיו אתה תגיע לפריימריז, ואתה כבר ממורכז, ואתה תשלים עם העמדות של ראש הממשלה. ראש הממשלה תומך בשתי מדינות לשני עמים, נכון ירון? כך הוא יציר, יותר מפעם אחת, גם בקונגרס האמריקאי. ירון טוען שהרשימה תקצין, ואתה טוען שהוא ימרכז אותי, ויהיה בסדר. אבל תצטרך להיות נהוג בכבוד אם אתה לא רוצה להרגיז אותו. אני חושב שכל ההתמודדות הזו הייתה מכובדת מאוד, לא אמרתי מילה אחת בגנותו של ראש הממשלה. מה שמוזר לי, ירון, אנחנו הולכים בעצם לבחירות שהקול של המרכז מאוד מאוד משמעותי. יש את יאיר לפיד, יש את קדימה, איך שהיא תראה, יש את שלי יחימוביץ' שהיא כוח חזק. והליכוד שבבחירות הקודמות עם 12 מנדטים בכיס מאוד ניסה למרכז את עצמו, וזו הסיבה בעצם שמר פייגלין לא בכנסת. עכשיו אתה אומר, תראה, מבינים כולם שהם יצטרכו לתת רשימה אבל, הימנית יותר? אבל, לא, אני אמרתי שהרשימה תהיה ניצית, אני מעריך. אבל אנחנו עוד לא יודעים מהו נושא מערכת הבחירות. האם זו המחאה החברתית של הקיץ ומחירי הדיור במדינת ישראל? זה הנושא. האם הנושא הוא, הנושא המדיני לכאורה לא נמצא על הפרק, אין מסע ומתן, אין הכרעה על שטחים ושלום. נכון, אבל גם נושא מערכת הבחירות הוא טרם נקבע. אולי זה התנהלותו של ראש הממשלה ואופי לשכתו בסיום פרשת נתן אשל שנקווה כולנו שיצא נקי וזך. אולי זה ההתנהלות, כי זה היה ב-99 הנושא של מערכת הבחירות, זה לא היה נושא מדיני. התנהלות ראש הממשלה נתניהו, זה עמד במערכת הבחירות, ובסופו של דבר אז הוא הפסיד לאהוד ברק. אז אנחנו עוד לא יודעים על מה נושא מערכת הבחירות. ברגע שנדע מה נושא מערכת הבחירות, זה יאמר הרבה מאוד גם לגבי אולי זה חרדים חילוניים, בית שמש, הדרת נשים. נו, אז שבטי. אם זה שבטי, אז פייגלין מתאים ל-DNA השבטי של ברית המקופחים? לא, אבל אם זה שבטי, אז רשימה ניצית, רשימה ניצית פחות משחקת תפקיד, אלא יותר האיש המועמד בנימין נתניהו, למשל. אם מותר לי להמר, נושא הבחירות יהיה שוב הנושא המדיני. למה? כי זה הנושא שצף ועולה ומתבשל ברקע. אני חושב... מה ההבדל בין ליבני לבין נתניהו? אני אמרתי, שאלה טובה מאוד, לכן צריך את פייגלין. כן, אבל היא אותה פייגלין לא מועמד לראש הממשלה. לא, אבל לכן צריך את פייגלין בליכוד כדי ש... ליבני אומרת שתי מדינות לשני עמים, ובנתניהו אומרת שתי מדינות. כל אחד בטון שלו, עם הבס או הבריטון שלו, ובלי הבריטון שלה. לחלוטין מסכים איתך, למרות שאני את הבריטון שלך. לחלוטין מסכים איתך, ולכן חשוב מאוד שהרשימה אכן תבטא את דרכו של הליכוד. אני רוצה לשאול אותך לסיום. דיברת בתחילת הדברים שלך כאן על כך שמי שניהל את הבחירות הפעם היה ראש עיריית מודיעין. עם כל מה שזה אומר, מה אתה אומר בעצם? שהוא גייס את העירייה לטובת הבחירה בנתניהו? עד כדי כך? אני חושב שראש העיר אמור לנהל את תושביו ולא את מערכות הבחירות של ראש הממשלה, אבל אין לי עניין שיג ושיח עם ראש העיר, זה לא העניין. אין ספק ש... אבל הוא השתמש במנגנון העירייה כדי לעזור לנתניהו? אני חושב שמשכורתו באותה מימים בא ממקום אחר. בכל אופן, לא... אבל ראש פוליטיקה. בכל אופן, לא זה העניין. לא נדיר. לא באתי כאן לפתוח פרשיות. לא זה העניין. ללא ספק, עמדתי כאן מול מנגנון מגויס ומשומן של המפלגה כולה, ראשי ערים, ראשי סניפים, ממשלה שלמה וראש ממשלה. להשיג רבע, כל ליכוד נקרבי הצביע עבורי ועבור דרכי, זה הישג אדיר ואנחנו לא עוצרים בזה.
אנחנו צריכים לסיים, תודה רבה. השמחות. יש קדימה בעוד חודשיים. זה מחלף שמחה גדולה. אנחנו מאושרים. עכשיו אני יכול אפילו לשיר. תודה רבה. תודה רבה. חשבנו שמאבק הרופאים מאחורינו.